שיר השירים כתוב, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. פתחי לי. לשון בקשה, פיוס, ריצוי. פתחי לי, אחותי, יונתי, רעייתי, תמתי. פתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. תפתחו לי פתח של תשובה בלב, אפילו של נקב של מחט. כנגד זה אני אתן לכם פתחו של אולם. סייעתא דשמיא, בריאות, ברכה, הצלחה, הכל אני אתן לכם. רק פתחו לי. לא שומעים בכלל מה מדבר הקדוש ברוך הוא. אז הוא שולח את האויבים ומעורר אותנו, ואנחנו לא מבינים. הוא אומר לנו, שובו אליי ואשובה אליכם. מה אנחנו אומרים לו? השיבנו השם אליך ונשובה. תתחיל אתה, השיבנו ונשובה. הוא אומר, שובו אליי, תעשו רק את הצעד שלכם, אני מיד אשובה, אני מיד אגאל אתכם. אבל אנחנו כל הזמן, השיבנו או שובו, השיבנו או שובו. בינתיים הוא מלחיץ אותנו, שנבין, רוצים או לא רוצים? חלש, הכיסאות הריקים צועקים יותר. עוד פעם אני נותן לכם צ'אנס, אני רוצה לראות אם התקרה תעלה סנטים. רוצים או לא? לא רע, לא רע. אבל הצד הזה יבש. תדעו לכם, לא רק אני מצלם ויראו אתכם באינטרנט, גם בשמיים מצלמים אתכם. מי צועק שהוא רוצה תשובה? עוד פעם אחת אחרונה. רוצים או לא רוצים? וואלה, מגיע לכם תשובה. ערב טוב, הרב. ערב טוב. תראה, בזמן האחרון קיבלתי הרבה סימן. באמת, וכאילו, אמר לי חבר טוב, איך תדע אם אתה בדרך הנכונה וחוזר בתשובה, אם כולם יגידו שאתה משוגע. אז אני רוצה שכולם פה בעולם יצעקו שאני משוגע, ואני רוצה להבין כאילו שזהו, שאני איתו עד הסוף, מפה הולך היום, עד הסוף איתו, משהו יעשה, משהו יגיד. תגיד, אתה משוגע שכולם צעקו לך משוגע? כן. לא צריך להיות משוגע בשביל ללכת בדרך הנכונה. צריך להבין שהולכים בדרך הנכונה ולהסתכל אחורה מי הלכו בדרך הזאת ולהמשיך. אם הרמב"ם הלך בדרך הזאת ורש"י הלך בדרך הזאת ומרן הבית יוסף הלך בדרך הזאת והאר"י הקדוש הלך בדרך הזאת והגאון מווילנה הלך בדרך הזאת והבן איש חי הלך בדרך הזאת ורבי ישראל אבוחצירא הלך בדרך הזאת וגם אני הולך בדרך הזאת, גם אתה יכול ללכת בדרך הזאת.